הלילה הזה, זה בדיוק 7 שנים לפטירתה של מרת אמי עליה השלום, שיהיה עולה לנשמתה של מרת אמי רבקה בת יוכבד, רוח השם תניחנה בגן עדן, וגם לנשמת סבתי יוכבד בת רבקה. וגם לנשמת אסתר מרגרטה בת רוזה רג'ינה, תהיה נשמתן צרורה בצרור החיים. היום אני רוצה לדבר קצת על עניין של תקווה. יש מושג בעולם שנקרא קווה אל אדוני חזק ויאמץ לבך וקווה אל אדוני. זאת אומרת, כמה שקיווית וציפית, עוד פעם. אדם שמאבד תקווה זה אדם אבוד. תראו עד כדי כך במה קיללו חכמים את האנשים הרשעים והרעים. אנשים הרשעים והרעים, למינים ולמלשינים, אל תהי תקווה. אדם בלי תקווה זה אדם אבוד. אדם צריך לדעת שתקווה תמיד צריכה להיות לאדם. לאדם אסור אף פעם להתייאש ותמיד קווה אל השם. גם אם זה נראה הכי גרוע בעולם. אדרבה ואדרבה, לפעמים כשזה מגיע לשפל, כאן מתחילה העלייה. הגלגל, הגמרא אומרת כי בגלל הדבר הזה ברכה אדוני אלוהיך, בגלל גלגל הוא שחוזר בעולם. הגלגל שהולך ויורד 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 ויורד, כשהוא מגיע לשפל הוא מתחיל לעלות. דווקא כאשר האדם רואה שהמצב הוא הכי מפחיד, צריך לדעת כאן מתחילה העלייה הגדולה. כאן מתחילה העלייה הגדולה. כאן צריך את התקווה הגדולה ביותר ואת מה שנקרא את הדחיפה הגדולה ביותר של האמונה לדעת מתחיל להיות טוב. היה סיפור ידוע, שפעם היה איזה אדם אחד, היה עשיר גדול. היה מוכר אפילו במלכות מרוב שהיה עשיר. והלך והתמוטט בר מינן. לא נשאר לו בנכסים שלו כלום. היה ממש עני מרוד וחזר לפתחים בר מינן. יום אחד ככה מסכן, אפילו אין לו אפילו להתקלח, נכנס לבית המרחץ, למקווה. התקלח, צא החוצה, מהמקווה, ורואה, גנבו לו את הבגדים. גם בגדים אין לו. יצא מהרחוב, ערום ורוקד באמצע הרחוב. הלכו למלך, אמרו, זה השתגע. משוגע, אתה זוכר את העשיר? הוא אומר, תביאו לו בגדים מהר, תלבישו אותו, תביאו, אלא, הנה, רוצים לראות מה קרה, מה, משוגע, מה? הציגי אצל המלך, בוא תגיד לי, אתה שפוי? הוא אומר, שפוי לחלוטין, אז מה אתה רוקד? ככה, בלי בגדים. מה אדוני, איך תשמע? מספר לו שהוא ירד, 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 אבל לא נשאר לאן לרדת. אבל היה לי עדיין בגדים, הוא אומר, הלכתי למיקווה, גם בגדים לקחו. אין לאן לרדת יותר. מכאן אני רק עולה. אז הלכתי לרקוד. אמר לו, אתה נתן לו חבילה של ארגז מלא זהב ויהלומים, לא ככה. אמר לו, אתה רואה? הנה, עליתי. עליתי. רבותיי, תקווה זה הדבר שמחיה את האדם. אמרתי לכם, זה הרבה פעמים אפילו חולה, בר מינן חולה שיש לו תקווה, יכול לדחוף פנימה, יכול לעלות עלה, יכול למשוך, יכול לנצח את המחלה. חולה בר מינן, אפילו שהוא יש לו, מבחינת המחלה הוא בסדר, הוא יכול לשרוד, אם נפלה רוחו בו, הוא לא יחזיק מעמד. התקווה של האדם, אתם יודעים, בפרשת תזריע, שהתורה מדברת על עניין של מצורע, אתם יודעים, המצורע עובר תהליך קשה מאוד. אבל גם למצורע, המצורע כביכול יש לך, הלו, יש לך המשכיות. אתה תצא מזה. בעזרת השם אתה תחזור להיות כאחד האדם. אתה תתרפא מהצרעת, ואתה תתחיל חיים חדשים. זה לא סוף דבר. גם אם אדם נפל בעבירה, הלו, קום! אם לא נפלתי, לא קמתי. ואם לא היה, ואם לא ישבתי בחושך, השם לא היה אור לי. המציאות של החיים שלנו מראה, רבותיי, לא תמיד מה שנראה שחור הוא שחור באמת, וגם לא כל מה שנראה לבן הוא לבן באמת. המציאות של הקושי, המציאות של הבלבול, היא מציאות שמי שיהיה חכם ידע לשרוד אותה. תקופה שאנחנו חיים בה היום. עקבת עד המשיכה. זמן קשה מאוד. קשה. אתה רואה שהכל כבר יורד עד לאיפה שאין לאן לרדת. רבותיי, זה הזמן לשמוח. זה הולך לעלות. אם אתה רואה כאלה רשעים, אם אתה רואה אנשים עם כל כך הרבה שטנה, על מה? על דת, על השם ועל משיחו, על גדולי תורה ועל תלמידי חכמים ועל התורה עצמה ועל מה שאתה רק רוצה, כל מה שקשור לקדושה,
אנשים באים להפריע. זה לא יומן כי יסופר, אני אומר לכם. אתה מסתכל, יום שלישי הקרוב, אנחנו הולכים לבחירות, רבותיי, איזה מצע יש לאנשים להציע? שום דבר חברתי, חוץ מלנגח את הדתיים, רבותיי, תסתכלו. זה החלון ראווה של כל המפלגות. לא יומן כי יסופר. פייגלין הולך עם כיפה. המצע שלו זה להתיר את גידול החזיר בארץ? המצע שלו זה להתיר מכירת חמץ בפסח? בשביל מה אתה צריך כיפה? שים את זה בשפת חמץ. מה אתה שם כיפה? אתה נלחם בתורה, רבותיי, מה נשאר כבר? אנשים שחורטים על דגלה מפלגה דתית, הם? מה אני אגיד לכם? עצוב מאוד. אבל מאידך שמח מאוד. כי כשאתה רואה את הסימנים, אתם יודעים, רבותיי, ולא דבר חכה שאשתו תהיה בהיריון, שכאלה זה לוקח להם מהר, שכאלה יותר לאט, שכאלה שמתחתן כבר אשתו בהיריון. איך שמתחתן, ישר איך מתחתן אחרי החתונה, אחרי שבוע, שבועיים, אשתו בהיריון. 9 חודשים יש לו ילד. בדרך כלל עולם הפוך ראיתי, אלה שמקבלים מהר, אללה כבר, על ההתחלה ילד, יש לי כוח עכשיו. אלה שאין להם ילד, בואי נה, אני בלחץ, יהיה לי ילדים, יהיה לי ילדים, אנשים שוגעים, מה שקבלים, בלבלו את המוח. לא יעזור כלום. זה שמקבל מהר, למה מהר? זה שלעד, לא יודע, אולי לא יהיה לי ילדים, מפחיד אותי. כל פעם, אין כלום, אין כלום. עוד חודש, אין כלום. לך תדע, אולי חס ושלום, עקר, עקרה, בר מינן, שאשתי לא תצא דינוזאור פתאום מהבטן שלה. מי יודע מה יצא משם? הלו, בנשים שוגעים, לא יודעים מה הם רוצים, לא יודעים מה הם רוצים. נולד לו בת, למה נולד בת? נולד בן, חבל שזה לא תאומים. אתה לא יודע מה אנשים רוצים, תשתוק כבר, תגיד תודה, סתום את הפה שלך. אבל אתה אישה בהיריון, ואדם, אתם יודעים, בכיליון עיניים חכה, עוד חודש ועוד חודש ועוד חודש ועוד חודש. ובן פורת יוסף תופח על מנת להתפיח, ותגדלי ותרבי ותבואי בעדי עדיין. או, לפעמים האישה באה הביתה, הבטן שלה מגיעה חצי שעה לפניה הביתה. או, בטן, יאללה, תלדי כבר, מה קרה לך? אני רק חודש חמישי. חמישי? בן פורת יוסף זה נראה כמו 5 משאיות. מה חמישי? קיצור רבותיי, מגיע זמן הלידה. האישה פתאום, איי, איי. מה לא עושה? מה קרה? מה אתה צוחק עם טומטם? אשתך בוחרת את צוחק? מה, צירים? איזה אגואיסט הגבר. צירים? ילדי, אני עוד מעט אבא. אבא, עם טומטם, כואב לי. איי! אם גבר היה יולד, באותו יום הוא גם היה מת. גבר לא יכול לעבור את זה. איי! אמא, יש לה צירים! מבסוט! לידה ראשונה שכאלה, 24 שעות עד שהיא יולדת, יש כאלה 48, לידה ראשונה לא פשוט. יש כאלה, יש להם ניסים, צ'יק צ'ק. בטרם תחיל ילדה. רבותיי, ככל שהצעירים גודלים, ככל שהצעירים דחופים יותר, הבעל יותר שמח. למה? הבן שלי בדרך הביתה, הוא הולך לצאת. רבותיי, תדעו לכם, חבלי יולדה באו לה. כך אומר הנביא. חבלי משיח, למה קוראים לזה חבלי משיח? זה כמו חבלי לידה. כמה שיותר כואב, יותר לוחץ. יותר מציק, חבר'ה הוא בדרך, הוא פה. הוא פה. המשיח שלנו קרוב מתמיד. דעו לכם, כל הסימנים שחזל נתנו בגמרא, במסכת סוטה, מתקיימים להם אחד לאחד. בזמן שבן דוד בא בו, אומרת הגמרא, מלכות תהפך למינות. כל המלכות, כל השולטים בעם, יהפכו למינים, כופרים בתורה. רבותיי, זה צריך היה לצלם את זה לפני 2000 שנה, להגיד מה הם רואים, משם הם ראו את זה. דור שבן דוד בא בו דלטוריה בתלמידי חכמים. כולם ידברו על הדתיים, על התלמידי חכמים. ארץ נעדרת, ארץ נעדרת. תוכנית בטלוויזיה שקוראים לעצמם ארץ נהדרת, עושים ליצנות ממרן הרב עובדיה, איש שהעמיד את הדת על תילה, שהחזיק את הארץ הזאת בקדושה וטהרה, שבהלוויה שלו הצביעו ברגליים 1,000,000 איש. 1,000,000 איש הצביעו ברגליים, ואמרו, זה גדול הדור, זה ענק שבענקים. לא הייתה הלוויה כזאת, רבותיי, מאות בשנים, לא היה דבר כזה. 1,000,000 איש, מי שראה את ההלוויה הזאת הזדעזע. מי שראה ולא הזדעזע, כנראה שלא זורם לו דם בגוף. אין דברים כאלה. רבותיי, מבעיל על הרעיון. גדול כבוד שבחייו, במותו יותר, פחד אימים. ואתם הולכים ועושים צחוק ממי.
אני רק רוצה להגיד לכם דבר אחד. כל הזמן אומרים, ש"ס, ארבע מנדטים. ש"ס לא עוברים את אחוז החסימה. למה הם צריכים לדבר על זה בכלל? למה בכלל הם צריכים לצחוק על הרב עובדיה? אתם יודעים למה? במי נלחמים? אני אשאל אתכם שאלה. נלחמים במישהו שהוא לא קיים? לא. במי נלחמים? מישהו מפחדים ממנו. תדעו לכם שכל המספרים שאומרים זה מספרים מגמתיים. אני אומר לכם, אתם תראו בעזרת השם, יום שלישי, אנחנו בעזרת השם עשרת הדיברות. 10 מנדטים, לא פחות. תזכרו מה שאני אמרתי לכם, אתם תראו מה זה. פילי פלאות. אני אומר לכם, העם איתנו, העם עם התורה. אני אומר לכם שאם היה עד אתמול לש"ס 10, אתמול אחרי ארץ נהדרת זה עוד 2. אני אומר לכם את האמת, אנשים רואים את זה, מזדעזעים, אומרים ככה, אני מצביע רק ש"ס. רשעים כאלה עד כדי כך, רק ש"ס. תדעו לכם רבותיי, זה לא יאומן כי יסופר, לקחת אדם גדול כזה על מה? על מה להתלוצץ, אין לכם מה לעשות, ויהיו מלעיבים במלאכי האלוהים? כל המספר אחרי תלמיד חכם, אין רפואה למכתו, הגמרא אומרת מסכת שבת. רבותיי, מי שרואה בזיון תלמיד חכם ולא מוחה, אוי לו ואוי לנשמתו. אנחנו יכולים לראות דברים כאלה ולשתוק? מה זאת אומרת? מה, לאן הלכתם? אל תגיעו במשיחי ובנביאי אל תראו. אומרים חז"ל, מי זה משיחי? אלו תינוקות של בית רבן. ובנביאי אל תראו, אלו התלמידי החכמים שבדור. נוגעים בהם? עם מי אתם משחק? זה חבר שלך? זה חבר שלך? הוא בגובה שלך? אתה יכול להיכנס לתוך החול שיש לו בנעליים שלו? יש לכם מושג רבותיי במה מדובר? אבל דווקא כשאני רואה את זה, אני מבין עד כמה אנחנו קרובים. רבותיי, מלכות תהפך למינות, בית ועד יהיה לזנות. המקום המכובד שברחוב זה יהיה מקום של זימה וניאוף. היוקר יאמיר. אתה רואה את זה אחד לאחד, דברים שחז"ל כתבו, בן קם באביו, בן מתחצף לאבא שלו, בת קמה באימה, בת מתחצפת לאימא שלה, כלה בחמותה. דברים הזויים. נערים פני זקנים ילבינו. ילד מזלזל בגדול. איפה היה דברים כאלה, רבותיי? מה שקורה היום, חז"ל חזו את זה אחד לאחד. ודווקא שמה, פתאום יבוא האדון אל ביתו. אז אנחנו צריכים להיות מלאי תקווה, ומלאי אמונה וחדורי אמונה ולדעת. למינים ולמלשינים, אל תהי תקווה. רבותיי, ידעו לכם כל אלה שהם המינים. מי זה מינים? זה המינים והמסורות, אלה שעדוקים בעבודה זרה, שמחטיאי העם, והמלשינים. אתם קולטים דבר כזה? איזה מדינה אנחנו נמצאים? מחבל מתועב ימח שמו ויאבד זכרו. הוא וכל חברה וכל גונדה דילה, הולך ורוצח נערה. לכמה זמן זה היה? חודשיים? לקח קטר על השדה, מה שהוא עשה לה, איך שהוא ביטר את הגוף שלה. רבותיי, הולכים להרוס את הבית שלה? המשפחה של המחבל מגישה אתמול עתירה לבגץ, בגץ עוצר את זה, אומר לא להרוס את הבית. אני מתערב איתכם שאם זה היה להרוס בית של מתנחלים, בגץ היה אומר להרוס. אין לי ספק אחד למיליון. רבותיי, היושבים שם זה אנשי ערב רב. זה אנשים שכל מה שכתוב בתורה הם עשו בדיוק הפוך. אבל מה אני רואה בזה? מלכות תהפך למינות. בבקשה. מה שחז"ל אמרו מתקיים אחד לאחד. הקשיים מתרבים, החבלי לידה קשים. רבותיי, אנחנו, התינוק הולך לצאת. אנחנו לא מפחדים לא מהם ולא מהמוניהם. שיעשו עוד 100,000 תוכניות. כל תוכנית כזאת תביא עוד בעלי תשובה. כל מכה שיתנו לדת, הכל יתרומם יותר. אני אף פעם השמאלית, אני תמיד צריך להיות עם תקווה לדת, מי עושה את כל המהלכים בעולם? זה הכל הוא יתברך. זה לא אנחנו. אנחנו ודאי מנסים לעמוד בפרץ, ומנסים ללחום את מלחמתה של תורה, אבל אחרי הכל, אומר הקדוש ברוך הוא, מלחמות אני עשיתי. תשאירו לי את זה. אתם תעשו את שלכם, תמחו את המחאות שלכם, תצביעו מה שצריך להצביע, אבל תשאירו לי את העבודה. רבותיי, אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה. רבותיי, יבוא יום שכולם ימלאו את הפה שלהם צחוק, שיראו את המפלה של כל הרשעים האלה, ויראו את המעלה של כל הצדיקים. אנשים יכולים להסתכל בעולם הזה, לראות עולם הפוך ראיתי. מה ראית? הוא עלה לשמיים, הוא נפטר, מה ראית? עולם הפוך ראיתי.
הייתי עליונים למטה, תחתונים למעלה. אמרו לעולם, מתוקן ראית, זה העולם. ראיתי את האנשים המכובדים פה, שם, בגין גנם. ואילו ראיתי את האנשים הקטנים והנמוכים פה, שבזים להם, יורקים עליהם. אמרו אחיכם, שונאיכם, מנדיכם, מנדים אותנו, בזים לנו, שסניקים. שמעתם על גרבוז? גרבוז, יש לו שם של ברבוז, זה גלגול של ברווז. דפקט. מה הוא קורא לנו? עובדי אלילים נשקי קמעות. אני עובד אלילים? אני עובד אלילים? אני אותו אחד שהולך ושומר על מסורת ישראל, סבא הולך במסלול הנכון, אתה בחרת להיות כמו גוי, אתה רוצה להביא רפורמים לכותל המערבי, אני לא מבין מה אתה עושה במדינת ישראל. לך תגור באוגנדה. הרי זה היה חזונו של הרצל, רבותיי, לעשות את מדינת ישראל באוגנדה. אני באמת לא מבין למה הוא עשה את זה, חבל. היו משאירים לנו פה לחיות כמו יהודים. אבל הם בחרו לנעוץ את החרב שלהם באדמת ישראל ולהחריב פה על כל קדוש ויקר. למה? אם אתם רוצים להיות כמו גויים, למה אתם בארץ? רבותיי, זו שאלה תמילנו, אין לאף אחד תשובה על זה. אני לא מבין, אתם כל כך לא... אתם יודעים שזה ארץ ישראל, זה כותל מערבי, זה קודש. מה החזון שלהם? של לפיד וחבר מרעב, לעשות מצעד גאווה בכותל המערבי. רבותיי, אתם תופסים על מה לדבר איתכם? זה לא עזוי? אני רוצה להגיד לכם שאם יעשו קודם מצעד גאווה בכותל המערבי, ערבים יצאו עליהם, לא אנחנו. אני מתערב איתכם. ערבים יצאו עליהם. אני מתערב איתכם על מה שאתם רוצים. ערבים לא ישתקו. אנחנו צריכים להתבייש. ערבי... תגיד, חרפנתם? מה, נפלתם על השכל? פה? ערבי יודע מה זה כותל מערבי. ערבי יודע מה זה כותל מערבי. איבדו צלם אנוש. איבדו צלם אנוש. לא יומן כי יסופר. אבל רבותיי, אני אומר לכם עוד פעם. דווקא ברואינו את כל זאת, אנחנו צריכים לדעת, זהו זה. שלבי סיום. אוי לו, אוי לו לאותו אדם. אוי לו לאותו אדם. שיתפוס אותו המשיח בצורה הזאת. אוי לו לאותו אחד, רבותיי, מסכן אותו אדם, אני אומר מסכן, אותו אדם שיעיז להרים פתק בבחירות ולשים אותו בקלפי, והפתק שלך שנפל לתוך הקופה הזאת, יכריע 4 שנים של חילולי שבת, 4 שנים של פריצות, 4 שנים של אני לא יודע מה איזה דברים נוראים, 4 שנים. עם פתק אחד, בגלל שאתה חושב שאתה מבין, אני מצביע, אני נראה לי, אני תומך, אני מתלהב, מה אתה מתלהב, אם אתה מתלהב, יש לנו גדולי תורה, יש לנו דרך, יש לנו מסלול, אחים יקרים, אנחנו לא מתייאשים מכלום, אנחנו לא נבלים משום דבר, לא יכולים לבלים מכל הרעשנים האלה שעושים רעש, בגלל שהמיקרופון בידיים שלהם חושבים שהם שולטים על כל המדינה. אבל מי ששולט על המדינה זה רק הבורא יתברך, מי ששולט על העולם, על כל הגלקסיות, מה זה כאן, כולם קליפת השום אפילו לא. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, מה התפקיד שלי ברגעים גורליים הללו? רבותיי, להרים עיניים למעלה, לצפות לישועה ולגאולה, להתפלל לתשובתם של כלל ישראל שיגיעו לכלל הבנה, שיקירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרע כל ברך, תשמע כל לשון. שכל יהודי יכיר את כור מחצבתו, שכל יהודי יזדעזע בשומעו מילים כאלה שמחללים את קודשי ישראל, שכל יהודי יכאב לו. השבוע היה כנס של, של, של רבנים בירושלים, הרב שלום כהן שם בכה כמו ילד קטן. אתם חושבים שסתם הוא בוכה? הגדולים, מרדכי ידע את כל אשר נעשה, ויזעק זעקה גדולה ומרעד מאוד. אבל מי שמבין מה גודל הגזרה, מבין כמה לבכות. מי שלא מבין, הוא לא יודע מה רוצים ממנו. לא מבין מה רוצים ממנו. מרדכי ידע את כל מה שנעשה. דברו לכם, רבותיי, מי שהוא בגדר מרדכי, שהוא גדול דור, או בגדר מרדכי, מרדכי היהודי, מי שהוא בגדר יהודי, שהוא כופר בעבודה זרה, נשרף לו הבטן שהוא רואה שעבודה זרה הולכת ברחוב ושם שמיים מתחלל. שם יצילנו. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אנחנו לא יכולים לשבת בחיבוק ידיים. אנחנו צריכים להתחזק. רבותיי, כל תפילה שלנו ממגרת עוד קצת מהסתרה האחרה. ברכת האילנות וכוונה רבה מגרשת עוד קצת מהסתרה האחרה. בדיקת חמץ בכוונה רבה
בלי להתעייף, בלי להתייאש. לדעת שכל שנייה שאני בודק חמץ, זה מחלה את הסדרה האחרה. אומר רבנו הארי, דע לך, 10 פליטי חמץ ששמים בבדיקת חמץ. אז יש מהפוסקים הפשטנים שרצו לומר שאם אני לא אשים 10 פתיתים ואני לא אמצא כלום בחמץ, אז משהו שמחה לא תהיה לבטלה. הרמה דחה את זה, הרמה אומר מה פתאום. גם אם אני לא אמצא כלום, זה לא ברכה לבטלה, אין מצווה לבדוק, למצוא חמץ. יש מצווה לבדוק חמץ. אלא מהי? מנהג ישראל תורה, אומר רבנו הארי, דע לך, 10 פתיתים של חמץ. שמפזרים אותם, יש כנגד 10 ספירות של קדושה, יש 10 קליפות. אנחנו מחפשים אותם, תופסים אותם ובערים אותם מן העולם. אבל אתם ידעו לכם, ישראל לא מבינים מה הם עושים במעשים הקטנים, שנכורה נראים, מה עשינו? הלו, המעשים שלך גדולים, המעשים שלך ענקים, אל תזלזל בכל המן שאתה עונה, אל תזלזל בברכו, אל תזלזל בקריאת שמע בזמנה, אל תזלזל בתפילת 18 בכוונה שלך. רבותיי, רק ככה ממגרים את הרע. בגץ אנחנו לא נלחם איתם, לא עם ידיים חלילה, זה לא דרכנו ולא עם... כלום, חס ושלום. אנחנו אנשי חוק, אנחנו אנשי תורה. דרכיה דרכנו, אנחנו נתביטה שלום. אנחנו רבותיי, חושך לא מגרשים עם הקלות, חושך מגרשים עם עוד נר. כל יהודי שהדלקנו אותו בעבודת השם, רבותיי, זה מוריד את כוח הבגץ הזה. זה מוריד את כוח של כל הרשעים האלה. מטה, מטה. ככה הם יורדים. רבותיי, זה התקווה שלנו. התקווה שלנו זה עוד תפילה, זה עוד יהודי בא לבית הכנסת בשבת. עוד יהודי מכיר את אבא שלו. עוד יהודיה מכירה את אבא שלה, מתחילה להתלבש בצניעות. עוד יהודיה הצלחתה להגיע לשיעורים, חזרה בתשובה, בונה בית בקדושה ובטהרה, ביחד עם עוד אחד שהגיע לשיעור תורה, וביחד הם מקימים בית של תורה ויראת שמיים. מביאים ילדים לעולם, שהילדים האלה מכירים את אבא שלהם, ואומרים שמע ישראל. יותר ממיליון ילדים במדינת ישראל לא יודעים מה זה שמע ישראל, אתם קולטים. ילדים יושבים בגן היום ביחד עם אריתראים. ילדים בגן יהודי אריתראים יושבים בכיתה. סודנים עם צלבים על החזה, הבן שלך והבת שלך יושבים איתם שם, אחר כך מתפלים לנישואי תערובת, ותדעו לכם זה הכל מגמתי. הם רוצים רבותיי להעלים תורה מישראל, דעו לכם מה שלא הצליחו היוונים לעשות, הם רוצים להצליח לעשות פה בארץ הקודש, לא יקום ולא יהיה, על אפם ועל חמתם. אתם יודעים שבן גוריון כשהוא עלה לשלטון, אתם יודעים מה הוא אמר? אמרו לו, תשמע דתיים, אולי כמה יש? עזבו אותם, הם יגמרו לבד. יגמרו לבד? הם לא יודעים איך לאכול אותנו היום. היום שאתה מסתובב, אתה רואה זקן. היום שאתה מסתובב, אתה רואה זקן. זקן, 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 זקן. היום שאתה מסתובב את הראש. כל חוש אתה רואה, אתה רואה בית כנסת. מי כזה? מה זה פה? כל דוסים, כן? דוסים. רבותיי, לא יעזור לאף אחד. ילחמו ויקו ויעשו ארץ נהדרת וחרצופים. זה לא מה שירחיק את עם ישראל, זה אדרבה יקרב את עם ישראל. עוד הם משרתים שירות טוב. תדעו לכם, אנשים לא מאמינים לראות עד היכן השחיתות שלהם. אתם זוכרים בזמנו את שתי הליצנים הגדולים שאמרתי לכם, יום יבוא ויקבלו פצצה, בדיוק מה שהם עשו, וראיתם שזה קרה. אני לא נביא, אני יודע רק מה כתוב בחז"ל, אני רואה את זה בעיניים. אמרתי לכם, זהבי עצבני, שיקח כדורים. יש כדורים טובים היום, קלונקס אחד יכול להרגיע אותו 30 שנה. מה הבעיה? יש מחלקות סגורות, יש מקומות לטפל באנשים כאלה. עצבני, עצבני, נו יש כדור. זהבי עצבני. אבל תאי זהבי עצבני היה עומד ומבזה את הרב עובדיה. מבזה גדולי תורה, מדבר על הרב שח, על מי הוא לא דיבר הפה המלוכלך הזה. באיזה חוצפה הוא היה מדבר ועזות. ואני אמרתי, רבותיי, תמתינו לו. גבי גזית! ראשי תיבות גג, גג לילד המפגר. זה עם הגזית שלא ניסה להדליק את כל המדינה. היה מדבר על כל קודשי ישראל, הוא פעם אמר, צריך לקחת את כל הדתיים, לשים אותם בגטו, לזרוק אותם לים. אתם שמעתם? איזה מילים? נצא רק מישהו שיגיד להעיז להגיד את זה על ערבים, תראה מה יקרה לו. אף אחד לא עשה מזה רעש. אמרתי לכם, חכו, פצצה תגיע. מה קרה בסוף? שתי המצורעים האלה, תפסו אותם במעשים מגונים וזרקו את שתיהם כמו כלבים מהרדיו. לא זה ולא זה. איפה הם? לפני זה הם היו יורדים על כולם, אחרי זה ברדיו שבועות דיברו רק עליהם כמה הם מטומטמים וכמה הם רעים וכמה הם לא בסדר. איך זה גבי להרגיש בחוץ שהם יורדים עליך, אה גבי? גבי!
איך היה? זהבי! לא הכל זהבי, אה? לא הכל זהב זהבי, אה? היית עצבני, עכשיו אתה, יש לך עצבים, גם איך על מה להוציא את זה. קח מיקרופון בבית, תעמוד בחדר ותצעק, אולי מישהו ישמע אותך. אין לך יותר במה, הבנת? אז מה הרעש, רבותיי? אז היום צועק אחד כזה, מחר צועק אחד כזה, איפה הם? אונה לי ידידה את כל הרעים והחטאים האלה שהיו במשך הדורות, איפה הם היום? תראו לי אותם. אמרתי לכם, איך הם נראים? כמו הגל, שאומר, אני אשטוף, הוא מגיע לחוף, הרבה בלונים, ואין כלום. עוד גל, הרבה בלונים, ואין כלום. רבותיי, תמתינו לבלונים. אמרתי לכם, עוד מעט יום העצמאות מתקרב. איך רשע נראה? בדיוק כמו הזיקוקים של יום העצמאות. עם רעש גדול הוא יוצא. הזיקוק יוצא עם רעש גדול. וואו, איזה אורות. תמתין שנייה. איפה הוא? מה, אין כלום? זהו, זיקוק, מה העניינים איתך? כוכב! איך אומרים ברדיו? כוכב, מטאור חדש! אח שלי, המטאור הזה הולך להתחבות. איפה הוא? הוא איננו! הוא היה בחור טוב. זה הולך ונעלם. והרשעים כיכר קרים קלו. נעלם. איפה כל אלה? אתם צועקים על הרב עובדיה? מה הם אומרים? הרב עובדיה נפטר מזמן! מה אתם מפריעים לו שם? מביאים אותו לבחירות. זה ההבדל בינינו לביניכם. תנסו לשלוף אחד משלכם, מהחילוניים, ולהציג אותו לציבור, להגיד הוא אמר להצביע. רבותיי, אריק שרון ציווה להצביע. שיצווה. מה זמן? בן גוריון, שלפו את בן גור. והרצל! מישהו ישמע, תגידו לי, תביאו לי אחד מהגדולים שלהם, והם יגידו, הוא אמר. שיגיד. אז מה אם הוא אמר? מי הוא בכלל? רבותיי, הרב עובדיה גם עוד 50 שנה למגינת רוחם, ועוד 100 שנה יגידו הרב עובדיה ויצביעו ש"ס. אתם יודעים למה? כי אנחנו נאמנים לגדולים שלנו, כי הגדולים שלנו הם גדולי אמת. הם היו, הם הווים, והם יהיו. זה לא משהו שחולף. אצלנו זה לא עונות. אצלנו זה לא... איך קוראים לזה? זה לא משהו שבא והולך, משהו בא וחולף. זה לא איזה... זה לא אופנה, או, זו המילה, זה לא אופנה. גם בא והולך, חבר'ה, זו אמת, לאמת יש רגליים. שקר אין לו רגליים. הם מתעצבנים, כואב להם. איך זה יכול להיות שכל כך הרבה אנשים רחב נפטר ומדיין אחריו? תגידו לי, אתם אידיוטים? פתחו את הגמרא, רבי שמעון ברוך הוא, לפני 2,000 שנה אנחנו עושים מה שהוא אמר. משה רבנו אמר דברים לפני 3,000, תגיד לי, אתם רציניים? מה אתם חושבים שזה רחוב? זה עונות? זה איזה אופנה? זה פופ? לא, זה שייך לשנות ה-80. אצלנו אין שנים. מה שהיה הוא שיהיה הכל אותו דבר. רבי שמעון ברוך הוא נשאר, רבי שמעון ברוך הוא עכשיו אנחנו אומרים, אמר רבי שמעון. רבי שמעון אומר, שמעתם פעם אחת אומר, תשמע, הרצל אומר, מה הרצל אומר? הרצל מת מזמן, אתה משוגע. מה זה הרצל אומר? אז תראו, לצדיקים מדברים כאילו הוא חי. אומר אביי, אתה שומע מה אביי אומר? איפה הוא גר? אמרת עכשיו, אביי אומר, איפה הוא, מתי הוא אמר את זה? באיזה תכנית האחרונה הוא דיבר? הוא דיבר לפני 1,800 שנה. אביי אומר? אתם שמעתם פעם מילים כאלה של חילונים? אומר אריסטו. מה אומר אריסטו? אפילו תולעים לא נשאר. איזה? על מה אתה מדבר? רבותיי, אצלנו התורה... זה לא משהו שנחלת העבר. התורה זה עכשיו. כל מה שנאמר בתורה זה עכשיו, הרגע, כאן ועכשיו. אנחנו לא אופנתיים. אתם יכולים לראות את זה על המלבושים ועל הזקן. עוד לא ראיתי אחד שעושה טלטלים בזקן, קוצים בזקן, פסים חומצנים בזקן. לא, לא ראיתי. אנחנו מאוד מאוד מאוד... מאוד מאוד, איך קוראים לזה? אותו דבר, נשארים אותו דבר, אותו קו, אותו... לא זז, לא זז, שעממים כאלה, אותו חולצה, אותו זה... אתם יודעים למה? כי משהו שהוא אמיתי נשאר אותו דבר. לא צריך, זה האמת. אבל שם כל רגע תראה משהו אחר. פתאום קוצים בשערות, פתאום קרחת, פתאום קרחת בשתי הצדדים שביל באמצע, פתאום פסים, פסים שביל, מעבר חצייה לכינים, פתאום זה, פתאום עגיל, פתאום כידון באף, פתאום... פתאום שפם, פתאום זקן, חצי זקן, חצי שפם.
די, מכנסיים כאלה, מכנסיים כאלה, פדלפון רחב, פדלפון קצר, ברמודה, חצי ברמודה, רגל אחת למעלה, רגל אחת למטה, שתי גרביים כמו של בילבי, אחד בצבע כזה, אחד בצבע כזה, קוקו בצד הזה, בלי הצד הזה, די, די, שיגעתם את המוח, אנחנו סטטי, אתה יודע מה זה סטטי? אותו דבר משעמם, דוס, מה אתה מצפה כבר לראות דוס? פינגווין, שחור לבן, פינגווינים, יש להם מנהיג אחד, כולם אחריו. דניאל, השם ישמור אותו, דניאל מחצרים, אתם מכירים אותו. ההורים שלו נסעו לטיול. איפה הוא אמר לי? ניו זילנד? סוף העולם שמאלה. נסעו ונסעו ונסעו ונסעו. הוא אומר, הם ראו את הפינגווינים. הוא אומר, זה לא יאומן, יש להם מנהיג, כולם עומדים, הוא הולך קדימה וכולם אחריו. הוא עוצר, הם עוצרים, הוא מסתובב, הם מסתובבים. עושה שלום, משהו שפתי תפתח, הוא עושה חזרת השץ, הוא מגיע לקדושה, כולם קדש, קדש, קדש. אתם לא מאמינים, לא יאמר כי סופר, פינגווינים! פינגווינים זה חרדים, יש מנהיג אחד, אף אחד לא זז. יש את הראש, הם זזים, הוא לא זז, הם לא זזים. אתם יודעים שכמה פינגווינים מיוחדים, אתם לא מאמינים, רבותיי. יש שם, אתם יודעים איזה קור? 60 מעלות מתחת לאפס. אתם יודעים מה זה 60 מעלות מתחת לאפס? אני בא לך, עושה לך באף ככה, אתה רואה את האף שלך אף. זה לא יום, אי אפשר, אנחנו אפילו לא תופסים, אתה... מה קרה? 6 מעלות, 6 מעלות. אתה שם את הפינגווין ב-6 מעלות, הוא עושה... הוא רואה את זה משוגע. מסכנים, שמו פינגווינים פה, פינגווינים בספארי. הם לא מתאימים לפה. קיץ, עכשיו שמו להם 18 מעברים עליהם, ואתה רואה את הפינגווין סכים, כל כך של המים. הוא השתגע, הוא לא יכול לחיות פה. מתו להם, כולם מתו, לא נשאר אחד חיים, מסכני. מה זה פה? זה גיהנום פה, הוא לא יכול לחיות. 60 מעלות מתחת לאפס. רבותיי, אנשים לא מבינים מה זה הבדל של מעלה. אתה יודע מה זה הבדל בין אפס למינוס אפס? למינוס אחד? רבותיי, זה הבדל מפחיד. זה קל עצמותיי תאמרנה מכמוך. אתה מדבר לבד. אתה מתחיל לדבר, אתה מדבר. אתם יודעים מה זה 10, 15? הרב עובדיה, השם ישמור, אני אומר השם ישמור אותו, אני רואה אותו לפניך. אני אומר לכם, קשה לי להגיד זיכרונו לברכה, אני לא מאמין שהוא נפטר. הרב עובדיה עליו שלום היה אומר, תראו מה זה, אומר הרב, היה אצלי איזה אחד, הוא היה שוחט, הלך לשחוט בברזיל. לא, לא ברזיל, איזה מדינה אחת שם, שכחתי, אורוגוואי. הוא אומר, שם קור אימים, היה 20 מעלות מתחת לאפס. הוא מספר לי, כבוד הרב, הייתי נכנס למקפיא, שמה במקפיא 5 מעלות, בחוץ 20, הייתי מתחמם במקפיא. אז אומר הרב עובדיה, תסתכלו פה בארץ ישראל. כמה מעלות יש שמה? כמה מעלות טובות למקום עלינו. ככה אמר הרב, תראו כמה מעלות טובות למקום עלינו. בח מינן, מה זה הקור הזה? אפשר למות שמה. השם יצילנו. עודיי, 60 מעלות מתחת לאפס. אני ראיתי את הסרט הזה, אני התעלפתי. תסתכלו איך הפינגווינים מאוחדים. תסתכלו מה זה אחדות של חרדים. הפינגווינים, רבותיי, נצמדים אחד לשני, כדי לשמור על חום הגוף אחד של השני, הם נצמדים. מי מקבל חום הכי גדול? מי שבמרכז, נכון? כי מסביבו יש מיליונים. עכשיו, מה קורה? שימו לב, רבותיי, הם רוצים כל הזמן לדאוג גם לשני, שגם לא יהיה חם. הם כל הזמן מחליפים במעגל. אלה שכבר היו בפנים יוצאים יותר החוצה, ואלה שבחוץ נכנסים פנימה. בכל הזמן ההחלפה הזאת, עד שאלה שהיו בפנים מגיעים עד לסוף בסוף. ועוד פעם הם מתחלפים עד שמגיעים פנימה, ועוד פעם... זה יובן כי סופר. פינגווינים! כן, אנחנו פינגווינים! כן, אנחנו רוצים לדאוג לכל אחד ואחד. אנחנו רוצים להגיע לכל יהודי. אפילו לפנגלין אני רוצה להגיע. להגדיל לו את הכיפה ולהגדיל לו קצת את השכל אם אפשר. לשים לו מדבקה של פנג'ר בשכל, יש לו שם חור! אנחנו רבותיי, במראה, אנשים מסתכלים על מראה. אתם יודעים איך אנשים שופטים הרבה פעמים במי לבחור? מה קרה לך? ראית איזה חתיך? טוב לדעת שהאף שלו מנהיג את המדינה. אתה יודע, זה אף יפה יש לו. בוא נעשה לך ניתוח פלסטי, אז תהיה מנהל המדינה. מה זה הקשקושים האלה? מה זה בלבולי מוח האלה? תגידו, אתם רציניים? אתה ראית איך הוא מדבר? ראית איזה בלורית יש לו? קח את הבלורית שלו, שים אותה שתנהל את המדינה. מה אנחנו רציניים? מה, נהיה לו ליצנים? ראית איך הוא מתלבש?
רואים, עברתי יודעת, זה בוסם מוסה מהטובים. תפועה שלמה, זה באמת השיקול, איך בוחרים בן אדם לנהל מדינה? תגיד, אתם השתגעתם? מה עובר לכם בשכל? אנשים שאוהבים את השונאים שלנו ושונאים את האחים שלהם. זה תכניסו לראש לכם. אוהבים את השונאים שלנו, אוהבים את הערבים, והם שונאים את האחים שלהם, את החרדים, הם שונאים. הבנתם? הם יאהבו רוצח. הם יאהבו מחבל, והם ישנאו אותך. תשמעו ליצנות. אתמול, אתם לא מבינים, אנחנו לא נבין את זה, והלוואי שלא נבין, שלא נתנסה בזה. מצאו את העצמות של זכריה ברומל עליו השלום. 37 שנה. אני זוכר את היום שזה קרה. 37 שנה. רבותיי, למשפחה זה יום גדול. סוף סוף אין שמחה כהתרת הספקות, אמנם מצאו עצמות, אבל זהו. ירד הספק. מה לדעתכם אומר גנץ? זה ספין של נתניהו לבחירות. תגידו לי, זה בן אדם שפוי? אפשר לקחת כזה עניין רציני, ספין לבחירות? מה הקשקושים האלה? הולכים, עושים... המשפחה מחכה, ומה הוא מספר להם? הבן שלכם זה ספין. יש לך ספינים בתוך המוח שלך. רבותיי, זה בן אדם שצריך ללכת למחלקה סגורה, אני אומר לכם, זה בן אדם לא נורמלי. זה לא רציני, זה לא יכול להיות. זה אתה רוצה שינהל מדינה? זה יכול להיות. אחים יקרים, לא זה ולא אחר, דרו לכם, אם אין לנו פה כוח של תורה. אנחנו עבודים. עבודים! לכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כמה תפילה צריך להתיר לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם? אל תיתן. השם אל תפק מהווי רשע. אל תיתן להם את הכוח הזה. תרומם את קרן התורה, קרן המאמינים, כן, הקרן אלה שכן רוצים אותך, שכן רוצים להתקרב אליך. אנחנו אף פעם לא איבדנו תקווה. אנחנו לא היינו תלויים מעולם בשום אדם, אנחנו תלויים רק בקדוש ברוך הוא. כל המוח שלנו והעיניים שלנו הם כל הזמן למעלה. אבל גם עם ישראל כשהיו בגלות של מצרים הם צעקו לשם והשם שמע אותם. רבותיי, תדעו לכם, השם מחכה לצעקה שלנו, לתפילה שלנו, לתהילים שלנו, לשמירת שבת שלנו, לחיזוק כל אחד במקומו הוא. אם זה איש, איש, ואם זה אישה, אישה. אם אתה איש, אז אשרי איש ירא את אדוני בצבותיו חפץ מאוד. איש. איש, ראשי תיבות אדם ירא שמיים. איש. אשרי איש ירא את השם, ובצבותיו חפץ מאוד. שואלת הגמרא, אשרי איש ולא אשרי אישה? שוביניסטים? מה זה אשרי איש? מה עם האישה? אומרת הגמרא, אשרי איש בעודו איש, שבעודו איש כוחו במותניו, הוא שומר על התורה, קשה לו, יש לו ניסיונות והוא עומד ונלחם. וזה אומר גם אישה, הצעירה, יש לך ניסיונות, את עומדת בזה, בשמיים מתפארים, הגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא משתבח, במי? בזה רווק שדר בקרח, גר בעיר, ולא חוטא. ועל איזה קרח הגמרא מדברת? על הקרח של ימיהם. איך אישה הייתה נראית ברחוב? היית רואה רק בד ושתי עיניים. זה מה שהיית רואה. היום אתה רואה הכל חוץ מבד. הבנתם את ההבדל? הולכים עם טיטולים היום. אתם יודעים מה זה גבר בן 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ברתיחת הדמים והוא מחזיק את עצמו? הקדוש ברוך הוא משתבח ואומר, תראו מה בריאה בראתי בעולמי. אשר איש, אתה גבר. בחורה יודעת שהיא יפה יפייה ולאישה יש תאווה גדולה להראות היופי שלה. היא לא מבינה מה זה גבר. רוב הנשים הן תמימות. היא לא מבינה מה זה גבר. היא לא יודעת מה מתחולל לו בגולגולת. היא יכולה להתלבש הכי יפה בעולם והולכת ומסתירה את עצמה. היא מחביאה את היופי שלה. את יודעת כמה את חשובה אצל השם יתברך, גברת? יש לך מושג מה הכוח שלך, כמו האימהות הקדושות, מילת תפילה שלך שווה הון. דמעה שלך יכולה לחולל פלאים. אישה נשואה, רגילה שנים ללכת עם שיער בחוץ. עיוורת זה חמור. ויש לה מלחמה, אל תחשבו רבותיי, זה קשה מאוד. מי ששכן, מה? שימי מטפחת. מה אתה חושב שזה בדיחה? בואי נה, היא הולכת, עושה פרמננט, שאף שלה ברוע, היא מרגישה. מלכת העולם. זה קשה לה. אתה יודע מה זה שהיא לוקחת את המטפחת והיא מחליטה, והיא עוצפת את כל השערה במחביאה, מסתכלת במראה, אימאלה, אני סבתא! אינשאללה תזכי להיות סבתא. לא כל אחד זוכה להיות סבתא. את סבתא? בשביל הרחוב, בשביל בעלך, תוריד את המטפחת, תהיה הכי יפה בעולם. מה, את הולכת להתייפף לפני מי?
רבותיי, יש שכר לפעולתך, נכון קשה, אבל יש רווח. איפה הוא? תקווה! אל ת... קווה אל השם חזק ויאמץ לי בכל וקווה אל השם. אם השכר היה מיידי, הייתה נעלמת הבחירה. רבותיי, אני אומר לכם, תראו לעצמכם, איך שאתה מניח תפילין? נופל לידך תיק ג'יימס בונד, אתה פותח, 7 מיליון דולר. נראה לי אף אחד לא מוריד את התפילין, אפילו בלילה יושנים עם זה. כל רגע נופל עוד תיק, עוד תיק. די, די, נוריד את התפילין, לא יכול יותר. אני תובע בדולרים, ריבונו של עולם, די. תראו לעצמכם, אחד עושה עבירה, יורד לו, מוריד לו בתוך המוח. מי היה חוטא? איך שאתה עושה עבירה, תראה פטיש 5 קילו. מי היה חוטא? לא עשיתי כלום, לא עשיתי כלום. מי היה חוטא? תגידו לי, סגור את העולם, לך הביתה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? רבותיי, צריך להוכיח לאנשים שיש בורא לעולם. אתם מבינים עד היכן זה התרחק? תוכיח לי שיש בורא, אח שלי. אני צריך להוכיח לך שיש בורא לעולם עד כדי כך, עד כדי כך. הקדוש ברוך הוא מסתיר את עצמו כדי שתהיה בחירה. הקדוש ברוך הוא נותן לבני אדם, רבותיי, איך כתוב שמה, מסגיל הגויים ויאבדם. אל תקרא מסגיל אלא משגי, מטעה אותו. אני אראה לך טעויות כדי שיהיה לך ניסיונות לראות אם אתה הולך אחריי מתוך אמונה. קשה, לא מסתדר, דרך רשעים צלחה. איך זה יכול להיות צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? איך יכול להיות שזה קרה לו ככה? ואיך יכול להיות תינוק נפטר? מלא קושיות בדרך. קווה אל השם חזק ויאמץ לי בך, וקווה אל השם אח שלי, אל תאבד תקווה. דע לך, זה שאתה לא מבין את מה שאתה רואה, זה לא אומר שמה שאתה רואה הוא לא מובן. לך הוא לא מובן כי השכל שלך כזה קטן. שם למעלה יושב מי שאמר והיה עולם, והוא מנועל את העולם בדיוק נפלא, אבסולוטי. אתם יודעים מה זה אבסולוטי? אין סטייה אחת למיליארד גם. מדויק עד להפליא. נותן לרשע רע כרשעתו, והצדיק מקבל כמפעלו. אין משחקים בזה. רק מתי? תמתין, אח שלי. הקדוש ברוך הוא לא ממהר לאף מקום. אם הוא היה ממהר, הייתה מתבטלת הבחירה. הוא נותן לזה מרווח, אז פתאום קורה לזה רשע משהו. ראית מה קרה לו? נראה לך שזה בגלל זה, עזוב אותך? נו, זה שטויות. מבינים? נאבד את הבחירה. ראית מה הוא עשה? פוקס, נו, מה קשור? חייך, אתה נראה לך בגלל זה קרה לו?